מה סיימתם, אריאל? את הירידה. מה עשית? אריאל, איפה אנחנו? בנחל. ומה אנחנו רואים בנחל? את הרבה. קר לך? קצת אורי. נוגה? מה? עוד כמה את? בשבע. איזה כיתה את? בית. ומה את הכי אוהבת בעולם? מחשב. מחשב. איזה יום את הכי אוהבת? יום שישי. למה יום שישי? לא, כלב, כלב לך. זה בוקר מתוק, ואת האגה של היום הולדת, ושכל הבנות של היום הולדת של שבת באות לבימה וקבלות מתנקה. יפה, תגידי שבת שלום. שבת שלום. אפרת, בואי רגע. בואי רגע אליי. אליי? אפרתי, מי הייתה היום אמא של שבת? כן? מי היה אבא של שבת? אבישי גוזר. ומה עושה האמא של שבת בגן? מביאה. מה היא מביאה? פפקאות. לא, אבל מה היא עושה? איזה דברים היא עושה לשבת? כן, ו? איזה שיר היא שרה? יפה מאוד. שבת שלום.